הנצח, כי הנצח לא קיים. תדעי, לבני אדם יש מצוקות, והן כל כך גדולות. בתקופה האחרונה המצב פה בכלל באזור הזה ובכלל מאוד קשה. כל האלימות וכל המצב הפלילי, כל מה שקרה פה באולגה, בחדרה. בגבעת אולגה, תמיד אולגה הייתה מקופחת. ולא היה לילדים לאיפה ללכת ומה לעשות. חוץ מהבית ספר, ונגמר העניין. יש את המתנ"ס בגבעת אולגה, מי שיש לו כסף יכול לשלם, ומי שאין לו כסף, אין לו את האפשרות. מזל שלי שהמועדון זה מה שמחזיק לי את הילדים בינתיים. אף גוף אחר לא אכפת לו בכלל מהילדים. וכל אימא שבאה למשרד הרווחה ומבקשת משהו שעזרה, לא משנה במה, אין תקציב ואין תקציב. אז לא, אז ילד שיגנוב, ילד שייכנס לבית סוהר, ילד שיעשה מה שהוא רוצה. אין. מה שמחזיק זה מועדון שחר. מועדון שחר נקרא על שם ילד בשם שחר, שהיה מנסה לעשות פעילויות לילדי השכונה פה במקלט, ובאחד המקרים המקלט היה מוצף במים, שחר התחשמל למוות. לאחר כמה שנים המשפחה הקימה את המועדון למעלה, וקראו למועדון שחר. מי שנפתח מועדון שחר והגיעה הקבוצה של הצימון, פשוט מאוד אולגה קיבלה, השכונה הזאת קיבלה דבר מאוד לדעתי, כמו לוטו. כל מה שנעשה פה, זה הכל התחיל כאילו מספרייה. הם היו אמורים להביא לפה ספרייה, מזה זה התחיל. לא חשבנו שנגיע לדבר כזה, והנה הגענו לזה. שיפצו פה את המקום בצורה בלתי רגילה, מועדון צבוע, יש פה מיזוג, יש פה ספריות, יש פה חדר מחשבים, יש פה מקרן שהילדים רואים איתו סרטים ומשחקים. יש פה כל משחק שהילדים רק רוצים. פתחו להם דרך חלונות לדברים שאנחנו לא יכולנו להעניק להם. התחלתי בתור אימא, יכולה להרשות לעצמי חוג אחד, לא יותר. יש לי 3 ילדים, אבל פה פתחו לנו דרך, את הבלתי אפשרי הפכו לאפשרי פה. מאז שנכנסו עמותת צמאון, יש תוכן במועדון. זאת אומרת, עמותת צמאון דואגים לרוב הפעילות שמתקיימת היום במועדון ובשכונה. זאת אומרת, אם זה כל החוגים שיש במועדון, אם זה טיולים בקיץ, אם זה טיולים בחופשים, אם זה הצגות, אם זה כל פעילות מכל סוג כלשהי, מגיע מעמותת צמאון. היום אני שבא מאחרי עבודה, יש לי איפה ללכת. אני בא, יש לי בעיה עם הילד. אז יום ראשון יש לנו שיחות כמו שצריך. אתה שומע, אתה לומד דברים. אתה חושב שאתה אבא טוב, וזה לא נכון. אתה רואה פה דברים, גם אם אני רוצה לתת אותם, אתה שומע את הדברים, אני מאמין שזה לא היה לי. מאיפה אני יכול ללכת לשלם 800, 900 שקל? אני בתור עובד ומביא משכורת. לא מסוגל לשלם 1,000 שקל או 800 שקל לאיזה אחד שיגיד לי מה דרך החיים שלי. זה לבוא ולראות נשים מבוגרות וצעירות ביחד, עושות יוגה, נשים שעוזבות את כל הסירים, שיודעות רק בישולים ובית, ופתאום יוצאות, באות כולם ליוגה, להורים וילדים, זה דבר מאוד מיוחד. ללכת להצגה, לראות איך אישה מבוגרת מתרגשת, כאילו כמו ילד שהולך לפסטיגל בפעם הראשונה. זה צריך לראות דבר כזה. זה כל מה שנגיד, זה לא יתאר. אני חושבת שהם הגשימו פה הרבה חלומות. פרויקט צמאון, אפשר לומר שהוא לא פרויקט, אלא הוא בית חם. צמאון בשבילנו הוא בית חם, בית עם הרבה מאוד נשמה, ומקום שנותן חמימות, חום והרבה אהבה לילדים. הילדים מסיימים את יום הלימודים שלהם בשעה 13:30, וכשהם מסיימים מגיעים לפנימייה, כשבפנימייה מקבלת אותה מנהלת הפנימייה, עם לב חם ועם ארוחה חמה, ארוחה עשירה לילדים הללו, שהם כ-70 ילדים בבית הספר שלנו. ילדים שהארוחה החמה הזאת היא למעשה, או בעצם, הארוחה היחידה או העיקרית החמה שמגיעה לילדים הללו. לאחר הארוחה החמה שהם מקבלים, הילדים פונים לתגבור לימודים, מכינים שיעורי בית בעזרתם של מורות שנמצאות כאן, אבל עיקר הנשמה בפנימייה זה אותם חוגים שהילדים האלו מקבלים. יש לנו חוגים בתופים, אומנות, חוגי העשרה, שאלמלא צמאון, הילדים הללו לא היו מכירים את הנושאים הללו.
יש לי ילד קטן, ואני חושב אני מאמין שהוא לא בחר כאילו להיוולד לאבא כמוני, שדואג לו. הוא יכל להיוולד גם להורים אחרים. וזה הורג אותי, המחשבה על זה שהילד שלי גם יכול להיות כזה. או כל אחד מאיתנו כאילו יכול להיות במצב כזה. טוב לך, אבל זה יכול להיות ההפך גם. הילדים לא אשמים שהם נולדו פה בשכונה הזאת. זה יכול להיות כל אחד אחר. זאת אומרת, הוא לא אשם שהוא פה, הוא לא אשם שהוא עבריין, הוא לא אשם שהוא נפל לסמים. זה לא בגלל הבחירה שלו, אין להם בחירה. אני רוצה תהיה להם נקודת פתיחה כמו כל ילד אחר. זאת אומרת, זה לא פייר שהם יעשו מרוץ, נגיד, עם ילדים אחרים, וילדים אחרים יקבלו פור של 500 מטר לפניהם, בלי שום סיבה. הם צריכים שיהיה להם את נקודת פתיחה כמו לכל ילד רגיל. הדבר הכי טוב שאתה רואה, שבאים אנשים, מביאים לך את המנות החמות, מכל טוב. ואני אומר לך, מנות שמשפחות שלא מסוגלות לקנות את זה, ואני מכיר משפחות שנתנו להם בזכות העמותה הזאת, הם באים, הם מודים לך, מאיר עשית כיף לילד, מאיר עשית... זה עמותה, זה לא אנחנו, עמותה בנו, ואנחנו בסך הכל בוחרים את האנשים שבאמת חסר להם, שבאמת יהיה להם חם. מה זה נותן לי? זה חלום, אין לך מושג מה זה לראות אימא שאתה מביא לה ארגז אוכל והיא בוכה ומנשקת אותך, אתה אומר, כאילו, מה עשיתי? נתתי לה ארגז אוכל, מה עשיתי? לא עשיתי שום דבר. אתה לא מרגיש שעשית משהו מיוחד, כי אתה עושה את הדברים שהם צריכים להיות, כאילו, לא נתת לאף אחד איזה $1,000,000 לנסוע על מרצדס. החלום שלי, אישי שלי, זה לא לראות נזקקים בשכונה. זה לראות את האנשים בלי היכולת, לראות אותם מתקדמים בגאווה ובכיף, לא לראות אותם, אתה יודע, גם עם כל הכבוד שאתם נותנים להם, לא לראות אותם מקבלים, זה שהם ייתנו. שהם יבואו והם ייתנו לכם. מפה תצמח המהפכה החברתית. כאילו, מבחינתי אנחנו פה נוביל את האנשים להתקיים בזכות עצמם וללמוד לחיות לבד, בלי עזרה של אף אחד, ומפה להמשיך הלאה, לא רק לאולגה, אלא לעבור בכל הארץ. כאילו, זה חלום שאפשר להגשים אותו לפי דעתי. כאילו, אוטוטו בזכות עוד קצת אנשים כמו הבנות המיוחדות האלו, אנחנו נוכל להגיע לחלום הזה, כי מבחינתי חייבים להגיע לרוב האנשים. כאילו, לאנשים פה קרה נס. אבל זו אוכלוסייה קטנה, יש עוד אלפים כאלו, עשרות אלפים ואפילו מאות אלפים שהם במצב הזה, ואין להם את עמותת צימאון. לצימאון, קודם כל, תודה שהם נמצאים וקיימים, ולכל מי שצופה, שיפתח את הכיס ושיתרום, כי זה מגיע למקומות נכונים. הילדים שלנו זה עתיד.